תודה רבה לכולם. חבר שלי אמר לי שהתרגום המילולי ל-Thanksgiving זה חג מתן תודה. אני חושב שהיום שבו מעבירים את הסמינר המחלקתי זה חג מתן תודה של הדוקטורנט, בהזדמנות באמת להודות לכל הנוכחים פה על שנים רבות של לימודים בחדר הזה, במקום הזה, עשרות הרצאות שניתנו. תודה מיוחדת לשני המנחים שלי, אורי ובועז, על ההתעניינות, העזרה, התמיכה לאורך כל הדרך, מתן עצה, הפניה, עזרה כלכלית, שזה גם חשוב מאוד, כתיבת המלצות, אפילו תעסוקה במפעל התפילה, ככה לאורך השנים. תודה גם לתלמידי המחקר שבמחלקה, שיחות מתמשכות במסדרונות, בחדרי הדוקטורנטים, בקורסים השונים. תודה מיוחדת לחבורת צפת שיש פה, שזכיתי להיות שותף לה, לאליעזר, לאסף, יועד שמוסר פגישת שלום ולתרצה, על השיתוף המלא, ההפניות ברמה היומיומית, הייעוץ, ההדרכה, הנסיעות המשותפות בהן מצבת, תחושה של מעבדה גדולה, רבת משתתפים, שהמחקרים השונים מאירים כל אחד זווית שונה של אותו העניין, כשהשלם גדול על סך חלקיו. בדיוננו השונים ניסינו למקם את צפת בתוך הקשרים שונים ומגוונים, ולאחר שנים של בירורים וחקירות התגלה המובן מאליו שצפת בכלל ממוקמת באוניברסיטת בן גוריון בבאר שבע. באמת הייתה זכות גדולה, ותודה רבה גם לכם וגם למחלקה שאפשרה ותמכה בך. מאחר שאני מרגיש שהמחלקה הזאת היא גם בית הגידול המחקרי שלי, אני חושב שדרך יפה לתת תודה למורים שליוו אותי לאורך הדרך היא להראות בדברים הבאים כיצד הכלים שביקשו להעניק מיושמים על ידי, אם זה בקריאה הזהירה של הטקסטים הנחקרים, כן, אני זוכר את הדימוי של אורי מהקורס של החוקר כארכיאולוג של טקסטים שיושב ומנסה להבין איך לסדר אותם, הקורסים של רמי על ספרות השו"ת כמקור היסטורי חשוב, הקורסים של פרופסור בליטשטיין ושל עודד ישראלי על דרשות חז"ל או דרשות קבליות שבהם עמדנו על ההקשרים המקומיים וההיסטוריים שבהם הם נוצרו, הלימוד אצל זאב, לשים לב לשנת ההוצאה, למקום הדפוס ולסיפורים הקטנים המלווים את היצירה שחשובים לא פחות מהתכנים עצמם. כך גם היכולת להעמיד את המחקר עצמו, ובכלל זה גם את עצמי, כנתון לביקורת לא פחות מאשר את נושאי המחקר המקוריים בקורסים המרתקים של בועז ושל יונתן. לכולכם תודה רבה מקרב לב על כל הלימוד המעשיר. בדיחה מוכרת היא שלכל יהודי יש שני בתי כנסת, אחד אליו הוא הולך ואחד הוא לעולם לא ייכנס. תופעה מיוחדת מצויה בעיר צפת, בה ישנם שני בתי כנסת, אחד אשכנזי ואחד ספרדי, הנושאים את שמו של אדם אחד, רבי יצחק לוריא, הארי, אשר למרבה האירוניה, כפי שנראה בהמשך, בשניהם ככל הנראה הוא כלל לא התפלל. על אף התמיהה שהדבר מעורר, הרעיון להקים שני בתי כנסת ושתי העדות על שמו של הארי איננו מופרך, וקשור בקשר הדוק לשאלה שנדונה הן בספרות הרבנית והן במחקר המודרני, באיזה נוסח התפלל הארי. מצד אחד מצויות העדויות של רבי חיים ויטל, תלמידו המסור, שמציין שאת נוסח התפילה הוא כותב על פי סידור נוסח ספרד שנתפס בשנת רפ"ד. לכך יש להוסיף כי אמו ככל הנראה הייתה ספרדיה, וכך גם הוא התעצב בסביבה הספרדית שבמצרים. מצד שני, שם משפחתו וייחוסו מצד אביו הוא אשכנזי, וידוע כי המחזור לימים נוראים ממנו התפלל היה דווקא כמנהג האשכנזים, כמו שאנחנו רואים בעדות אחרת של רבי חיים ויטל. לתסבוכת זאת, יש להוסיף את דבריו המפורסמים של הארי על י"ב החלונות שברקיע ועל החשיבות שבשמירה על מנהגי האבות. כל אלה גרמו לבלבול רב בדורות הבאים, ואפשר למצוא משפט כמו זה שאומרים הספרדים באשמורת הבוקר מהחכם אשכנזי זיכרונו לברכה, כן, כל מיני ערבובים של ספרד ואשכנזי. הסתירה או הבלבול שבין המקורות השונים הובילו את החוקרים למסקנות שונות ומגוונות. משה הידל הניח כי זיקתו של הארי למנהג אשכנז הייתה בראשית ימיו, אולם בהמשך עם חשיפתו לספר הזוהר ולקבלה הספרדית הוא נטה יותר לנוסח ספרד. משה חלמי שלה את האפשרות שהארי עצמו אמנם היה מזוהה יותר עם נוסח אשכנז, אלא שתלמידו רבי חיים ויטל הוא זה שעיצב את מסורות הארי כספרדיות. אפשרות אחרת העלה יוסי אביבי שבהתבססו על דברי החידה הציע כי בימות השנה הארי התפלל כנוסח ספרד, ורק בימים נוראים בשל הפיוטים האשכנזיים שאותם העריך נהג להתפלל מתוך מחזור אשכנזי. אפשרויות מגוונות ומעניינות אלה בהחלט מצריכות בדיקה מדוקדקת בשלל ההתייחסויות של הארי ותלמידיו לנוסח התפילה, עליהן עמדתי במסגרת אחרת. אולם שאלה מרכזית שלא הובאה בחשבון בהקשר זה, ושאולי משנה את דרך ההסתכלות על כל העניין, היא מה ידוע לנו על מקום התפילה של הארי. באיזה בית כנסת הוא התפלל בפועל? ואם הוא הלך לבית כנסת אשכנזי, כיצד ייתכן שיכניס לשם כל כך הרבה אלמנטים ספרדיים? ולהפך, איך בכלל ניתן היה לשלב בין הנוסחים השונים, כאשר בתי הכנסת בצפת זוהו בתקופה זו על פי המוצא, קהילת המוצא של מתפלליה?
זאת ועוד, הדיון המחקרי עסק בארי כמקרה אחיד ומיוחד, המנותק מההקשר הרחב של שינויים גדולים שנעשו בתקופה זו במבנה הקהילה המסורתי. שינויים להם השלכות רבות על נוסח התפילה, על הרכב המתפללים, וכפי שאבקש להראות להלן גם על מקום התפילה עצמו. בדברים הבאים אבקש להצביע על החשיבות של מרחב התפילה בתקופה זו, תוך עיון בדיונים רוחביים של ספרות בת הזמן על מעמדו של בית הכנסת ותפקידו כמוסד מרכזי של הקהילה. כן, בלדינו המילה קל הוא בית כנסת. במובן זה אבקש לבחון את מקומו של בית הכנסת לא רק מצד תפקידו כמקום פנייה של האדם לבוראו, אלא גם כבעל מעמד חברתי משמעותי וכמעצב זהות קולקטיבית של הקהילה, הן ביחסה אל סביבתה הלא יהודית, אולם בעיקר ביחסה אל קהילות מקבילות או מתחרות. אשר על כן, שאלת בית הכנסת אליו הולכים או שאליו לא הולכים, משקפת שאלות יסוד של זהות והשתייכות, המשכיות ומסורתיות מחד, ושל בידול והתנתקות או חופש ואפשרויות פעילה מאידך. כדוגמת היכולת הנדירה לחדש, דוגמה לכך זה היכולת הנדירה לחדש מנהגים רבים ומגוונים לאורך המאה ה-16, כשאולי הבולט שבהם הוא באמת סדר קבלת שבת, שהתקבל באופן גורף בכל קהילות ישראל. חידושים ותוספות אלה לא נעשו מאז ימי התגבשות נוסח התפילה ועד לימינו אלו. וכפי שאבקש להראות, למרחב התפילה עצמו תפקיד חשוב באפשרות ליצור מנהגים שכאלה. גירוש יהודי ספרד, פורטוגל ובהמשך אף של יהודי סיציליה, לצד מגמת הנוודות הכללית המאפיינת תקופה זו, הובילו ליצירת קהילות שונות ומגוונות הממוקמות במרחק פיזי זעום ביותר. מאחר שאין לי מפות מהתקופה הזאת, הבאתי דברים מימינו שלנו, אז אפשר לראות בבאר שבע זה, זוכר את זה בצורה נורא מוחשית, אתה יכול לראות ברחוב מלא בתי כנסת שהמרחק הגיאוגרפי המקורי של הקהילות מאות או אלפי קילומטרים, ובפועל נמצאים במרחק זעום. יש פה את רחוב בצלאל בירושלים, או אזור הנחלאות מי שמכיר, שיש שם מקהילות קורדיסטן וטורקיה, יוצאי חלב, או קהילות בכלל בית כנסת חסידי, והכל במרחק של 200 מטר מרובע, באמת מרחק קצר. אני מניח שפחות או יותר משהו בסגנון הזה גם היה בערים המרכזיות לאורך המאה ה-16. כך גם בצפת עצמה, יש לנו עדויות מהמאה ה-16 על בין 12 ל-32 בתי כנסת המצויים בעיר, ביניהם נזכרים בתי כנסת של יוצאי חצי האיברי, כמו קהל גדול ובית יעקב, בית כנסת של קהילת ארגון, פורטוגל, בית כנסת של הנוסים, בית כנסת איטלקי, סיציליאני, אשכנזי, יווני, פרובינציאלי, מערבי, מסתערבי, כל אלה לצד מקומות תפילה נפרדים בבתי מדרש ושל חברות המצווה, עליהם נרחיב בהמשך. השינויים הדמוגרפיים החדים השפיעו באופן ניכר על הקהילות המקומיות. קהלים מקומיים, בעלי מסורות תפילה משלהם, מצאו את עצמם כקבוצת מיעוט בתוך המרקם העירוני החדש. ובמקרים רבים, הקהילות הספרדיות, הדומיננטיות, השתלטו לחלוטין על מנהגי התפילה המקומיים. לכך יש לצרף גם את מבנה הקהילה בצורת הארגון שלה, המבוססים על שיטת המיסוי העות'מאנית, הבנויה על גבייה קהילתית כוללת, ובהתאמה גם איסוף התרומות לצרכים המקומיים נעשה באופן זה, כאשר לכל בית כנסת ובית כנסת היה קופת עניים משלו. חיבור זה שבין הארגון הכספי לארגון הקהילתי יצרו מתחים גדולים בתוך הקהילות, ואיום הפיצול של קבוצה מתוך הקהל, מעברים בין בתי כנסת, הקמת בתי כנסת חדשים, או ניסיונות לפתות עשירים להצטרף לקהל, הם ההתמודדויות החוזרות ונשנות בספרות ההלכה באותה תקופה. דוגמה להתמודדות שכזו מצויה בדבריו של רבי משה בן יוסף טהרני, המביט, על קבלת הפנים לזוכים העשירים הספרדיים בצפת מצד קהילת קהל גדול, שהיא המתחרה של קהילת בית יעקב, לראשה הוא בעצמו עמד. נקריא קצת את הקטע. גם מבתי כנסיות שנבנו בכל אלו השנים אשר נפרדו כל איש ואיש ללשונותם, ועשינו תקנות בכל הקהילות, לשמירים צבועים ולשמיריהם, על כל הבאים מחוץ לארץ מדי שנה בשנה, וכו' וכו', שכל אחד הולך לבית כנסת משלו. ועתה באלו השנים התעוררו כמה אנשים, ומהם חכמים מבני קהילת קהל גדול, אשר הלכו להקביל פני האנשים העשירים הבאים מחוץ. מיד שהם נכנסים בשערי העיר, מפתים אותם שילכו לבית הכנסת הגדולה, כי לגדולתה ולראשי העם שבה, ככל הנראה רבי יוסף קארו התפלל שם, ראוי שכל העשירים ילכו אליה, וכוונתם על נדבותיהם, לרבות כיס צדקותיהם וכיס חברתם, ולעמית כיס צדקה בית יעקב, אשר אינם יכולים להספיק לעניי קהלם ולבעלי התורה שבתוכם. ועל זה אני קובל על ההולכים להקביל ולהדר פני השירים שילכו לקהלם, כי עושים הם שלא כדין והם חוטאים. כן, לפני כן הוא מזכיר שהם עשו תקנה, שאסור ללכת לגרור בכוח את האנשים אליהם, וכל אחד שילך פשוט לאיפה שהוא רוצה, והמביט פה יוצא כנגד זה, אומר לו, מה אתם הולכים להקביל את פניהם? תנו לכל אחד לבחור את מקומו. ויצא שהוא עומד בראש קהילה ענייה שבאמת לא מספיק כסף לצדקות שהוא צריך אצלו. תיעוד של מתחים אלה ניתן למצוא בחיבורים שונים שיוקדשו לנושא, כמו הספר כבוד חכמים של רבי דוד מסיר ליאון שפעל בסלוניקי לאחר הגירוש. החיבור עושה כל כולו בוויכוחים שהתעוררו בין הקהלים שבמקום,
כך גם ספרי השו"ת, דברי ריבות ודברי שלום של רבי יצחק הדרבי, שפעל אף הוא באותו אזור, אשר רק משמות הספרים ניתן להבין את תוכנן של רבות מהשאלות שנשאל. חיבור אחר הוא הספר עץ חיים לרבי חיים גגין, שמתעד את הוויכוח הקשה שהתעורר בצפון אפריקה בין הקהל המקומי לבין קהל המגורשים, בנוגע למנהגי השחיטה השונים. ויכוח שנגרר גם לאלימות ולהלשנה לשלטונות. דוגמה נוספת לפיצול בתוך קהילה אשר הוביל להקמת בתי כנסת חדשים מצויה בשאלה משלי המאה ה-16 שנשלחה מהאי זנטה, המוכר גם כזקינטוס שביהי יוון, שחיפשתי באינטרנט תמונות משם, אז זה באמת, זה אי נופש שיש שם, ככה עושה חישק לבקר שם. בכל אופן, באי זנטה היה להם מזמן קדום בית כנסת אחד, משם היו מתפללים כל בני העיר, וברוב הימים התרבו המחלוקות בין היחידים הנזכרים, עד אשר הסכימו קצתם להיפרד ולעשות להם בית כנסת אחר. כן, מכיר, מתרבים המתפללים ועוברים להקים בית כנסת חדש. אני מדלג קצת, ובכל יום ויום מתקבצים בעלי בתים אחרים ממקומות אחרים, ומתיישבים בזנטה, ומתפללים קצתם בבית הכנסת החדש, עד שבהמשך הזמן לרוב חילופי העמידות והדעות, כפי חילוף האנשים הבאים ממקומות מתחלפים, היו מתרבים מחלוקיות ביניהם תמיד, עד שלא היה התפילה שהיו מתפללים בשום כוונה כלל. ולזה הסכימו קצת יחידי סגולה, והיו מתפללים בבתיהם, והיו נמנעים לבוא בבית הכנסת. עד אשר התיישבו בדבר וראו והבינו כי אין סדר אחר לשכך המחלוקיות, ולישב בשלווה, אם לא בהיפרדם ולעשות להם בית כנסת אחר. כן, השאלה מגיעה לזה שהם פונים בשאלה לחכמי סלוניקי, מה פתאום מקימים בכנסת חדש, זה מפיר הסכמה קדומה. שאלה זו שהיא אחת מיני רבות בסגנון זה, היא דוגמה טובה שממחישה יפה את המציאות הקיימת. נתחיל בריבוי המתפללים שהוביל לפיצולים, לוויכוחים ולפיצולים. זה חוזר גם הבית כנסת הראשון וגם אחרי 20 שנה אחרי שמתרבים, מקימים עוד ועוד בתי כנסת כדי לשכך את המחלוקת, כדי להרגיע את הוויכוחים, בואו נקים בית כנסת חדש, נפרוש ונקים משהו חדש. דבר שני שיש פה שלא הקראתי, זה התלות בשלטונות, שזה גם משהו שמאוד חוזר בספרות השו"ת באותו זמן. הפנייה לרשויות, היתר להקים בית כנסת, האם אפשר בכלל, האם לא אפשר. חלק מהביקורת פה זה שהם פונים לערכאות של גויים בכלל כדי למנוע את הקמת בית הכנסת. עוד יש פה הסכמה שקובעים המתפללים ביניהם שלא להקים את כנסת חדש, שזה נושא חשוב שנרחיב עליו בהמשך. ועוד משהו שמאוד חשוב להרצאה הזאת, זה אותם יחידי סגולה שבאמת רואים שיש יותר מדי ויכוחים, אומרים שהם לא יכולים לכוון בתפילה, והם בוחרים להתפלל בבתים שלהם. כן? זאת אומרת, זה משהו שיש לנו פה, יחידי סגולה, אומרים יש פה יותר מדי בלגן, אני לא מצליח לכוון בתפילה, אני הולך ומתפלל בבית שלי. בתשובה של רבי יצחק בן שלמה לבית הלוי, החתום אף הוא על התשובה, הוא מרחיב על המציאות הקשה של פיצול קהלים בזמנם. ומי ייתן את כל עם השם יחד חברים במקום אחד, והיו מתפללים בלב אחד לאביהם שבשמיים על הגאולה והיו נענים. כי למה הקדוש ברוך הוא אינו שומע בקולנו, המאוס מאס, הן אל כביר לא ימאס, אלא ודאי כי לעניין כזה צריך שיהיו כל ישראל יחד, במקום אחד מיוחד, מתפללים בלב אחד, מיוחדים ומייחדים, ואז היו נענים ולא ימאס ודאי. אבל עתיים רבים עם הארץ מפוזרים ומפורדים אחד הנה ואחד הנה. אני מדלג, אמנם להיות כי בעבודותינו שרבו נתמעטו הלבבות ורבו המריבות והאיבות ואין קורה בצדק השלום והאחדות כי האל זר אשר בקרבנו ירושנו גאווה וגאון וזדון וסנאות וקנאות ישמרהו הסכימו בני גלותינו הראשונים, קדושים אשר בארץ המה והם החכמים מחוכמים להתפלל משפחות משפחות ללשונן בגוייהם ונעשו קהילות קהילות, מדינה ומדינה ככתבה וכלשונה. ואם היום הזה היה חי הרב ז"ל, הכוונה למהרש"דם, רבי שמואל דן מודינה, היה רואה בעיניו כל הקהילות כולם נעשה למחצה לשליש ולרביעה וקצתם יצאו ובנו בתי כנסיות לעצמם, וקצתם הולכים להתפלל במקום אחר, וקצתם יושבים מחולקים בכיסיהם ונדבותיהם וחזניהם ושמשיהם וכל דבריהם כבית קהילות ממש. רבי יצחק תולה את חוסר קבלת התפילה ואת עיכוב הגאולה הנובע מכך באותם ויכוחים ופיצולים שרווחו בסביבתו. עוד הוא מוסיף כי בשונה מהחלוקה היסודית לארצות המוצא שנעשתה בידי רבו המהרש"דם, בימיו הפיצולים נעשו כבר בתוך הקהילות עצמם, כן? זה כבר לא רק חלוקה ללשונות ולמדינה ולמדינה, אלא גם בתוך הקהילה עצמה מתחילים להתפצל ולהתפזר עוד יותר. עד לכדי אובדן מוחלט של כוחו של בית הכנסת כמרכז המאחד את כל בני הקהילה תחתיו. מלבד אותם יחידים או קבוצות אשר ביקשו לפרוש מתוך הקהילה בשל סכסוכים כאלה ואחרים, ראשי הציבור התמודדו גם עם קבוצות מוגדרות ומגובשות אשר פעלו בתוך המרחב הקהילתי, חברות המצווה, תלמודי תורה והגילדות המקצועיות. חברות המצווה התמקדו בסיוע ובעזרה הדדית, כמו ניגון בחתונות וליווי חתנים, ביקור חולים, קבורה, צדקה וכן הלאה. לחברות אלה היה לרוב תקנון מסודר, התארגנות כספית עצמאית והיררכיה ברורה, אפשר לראות במהלך, בעיקר מאוחר יותר, אבל נעשו ממש ספרים של אותם חבורות.
לחבורות אלה הייתה השפעה משמעותית על סדר היום הציבורי מתוקף השליטה שלהן ברובו של סדר של הסדר החברתי, כדוגמת אותה ביקור חולים או קבורה, גמילות חסדים. שליטה זו בסדר הציבורי הקנתה להם כוח רב בתוך הקהילה, וידוע לא מעט התנגשויות בין ראשי הקהל לבין אותן חבורות, כשלרוב מציינים גם את התפילה הנפרדת כהתגרות וכניסיון בידול. הבאתי פה מתוך שו"ת עולי יעקב של רבי יעקב קסטרו, שבו הוא מתאר חבורת קברנים במצרים, יש פה 103 חברים שזו חבורה גדולה מאוד, ומבין כל הדברים הלא טובים שמבקרים אותם, סימנתי את זה פה בסוף, ואנשי החברה לא אהבו לשמוע לחכמי הקהילות, עד רבה הוסיפו על מה שהיו עושים קודם ונתקבצו מכל בתי הכנסיות בבית אחד, ועשו אותו בית כנסת, והיו לאגודה אחת, מונעים מיות עליהם חכם, מוכיח וראש באותו בית הכנסת, גם לא בחברתם. כן, הם עוזבים את בית הכנסת המקורי, מקימים לעצמם בית כנסת משלהם, של חבורת, כן, של חברת קדישא כזאת, ולא מוכנים למנות להם גם איזושהי סמכות תורנית, שזה כמובן מפריע לקהילה, מה פתאום יש פה חבורה, בדרך כלל צעירים פוחזים, שמקימים לעצמם מקום תפילה, ובאמת החבורה הזאת התפרקה באיזשהו שלב. גוף נוסף, דומיננטי לא פחות, הוא בית המדרש אשר בראשו עמד חכם אשר הנהיג את חבורת התלמידים. גם בהקשר זה ניתן למצוא תחרויות שצפו על פני השטח בין ההנהגה הרבנית של הציבור הרחב לבין ראש בית המדרש בשאלות שונות של סמכות והנהגה. בהקשרים אלה, בית כנסת עצמו תפקד כזירת ההתגוששות, ממנו ביקשו החבורות לפרוש ולהקים לעצמם מקום תפילה משלהם, וזאת על אף הביקורת מצד ההנהגה המקומית. בדיונים אחרים ביקשו חבורות הלימוד להתמקם בתוך בית הכנסת, ונוצרו מתחים בין החכם המקומי לראש התלמידים. או של החלופין, ביקשו להתפלל באופן קבוע בבית המדרש, עניין אשר ערער את עוצמתו של בית הכנסת וביזר את סמכותו. כך למשל בשאלה שנשלחה מקהילת אבילונה שבאלבניה, אל רבי אברהם דיבוטון, תלמיד המהרשד"ם בסלוניקי, מדובר על חכם אחד המבקש להתפלל באופן קבוע בבית מדרשו. קהל אחד מארץ אבילונה עשה הסכמה ביניהם, שלא יוכל שום יחיד לצאת מן הקהל להתפלל בקהל אחר יותר משלושה ימים. כן, זו ההסכמה שהזכרנו אותה קודם. והסכמה הזאת לא חתמו בה כולם, רק מקצת הקהל. ואתה, תלמיד אחד, חכם אחד, יצא מהקהל להתפלל בקהל אחר מחמת שלקחו שם בתנאי שכרו, ללמוד בישיבה. וטוען שיש מצווה להתפלל במקום קביעות ישיבתו. ולא חלה הסכמה במקום מצווה. ועוד טוען שבקהל אחר מקום הישיבה מתפללים במהירות ולומדים מיד. ואם הוא מתפלל בתוך קהלו, יפסיד קצת הקביעות, ומערערים עליו, ואפשר שיפסיד, ועוד שיפסיד קצת מלימוד ההלכה. כן, הוא רוצה לעבור לבית כנסת חדש, כי יש לו שם, קיבל שם תקן. ועכשיו אומרים לו, מה פתאום אתה הולך לשם, התחייבת להתפלל אצלנו, והוא אומר, אבל שם מתפללים יותר מהר, ושם מתחילים ללמוד, אני אתפלל אצלכם, אני אחר את הלימוד שיש לי שם. אז שוב אנחנו חוזרים אל ההסכמה שיש שמונעת מאנשים לצאת, אלא שהשיקול שכנגד הוא תפילה בבית המדרש בסמוך למקום הלימוד. בתשובתו, דיבוטון דן בשיקולים השונים להתיר את הפרישה בשם הרצון להתפלל בבית המדרש, אולם למסקנה הוא קובע כי החרם וההסכמה הם המחרים ופוסק שאין לפרוש מתוך הקהל. את צמיחתן של חברות בתי המדרש יש לראות גם על רקע עליית מעמדן של הגילדות המקצועיות באותה תקופה. כך למשל ניתן לזהות כי לצד קהילות המושתתות על ארצות המוצא, קטלוניה, קסטיליה וכו', מתחילות לצוץ קהילות המושתתות על עיסוק מקצועי. עובדים בקושטה על קהל הורגי הבדים, קהל סוחרי הטקסטיל או קהל הדייגים. וכפי שקבע מהרשד"ם להלכה, כי כל בני אומנות אחת יכולים להתאחד כקהל אחד. לכך יש לצרף את בתי הכנסת שהוקמו על ידי עשירים או דמויות בולטות בקהילה, כמו בית הכנסת של דונה גרציה בקושטה, אותו הנהיג רבי יוספי בן לב. הקמת בית הכנסת עוררה ביקורת. נשלחה על כך שאלה שוב למהרשד"ם על בית הכנסת שבנתה הגברת מרת גרציה, הנשיאה, בקושטה, ויצאו קצת יחידי סגולה מקהילת גירוש ספרד, והיו מרננים שהיו עוברים ההסכמות, והם אומרים שהיה לקהל הסכמה אחרת קודם. כן, שוב יש לנו הסכמה, מקימים בית כנסת חדש של פילנטרופית שתומכת ומקימה משהו חדש, ועכשיו יש בעיה מה עושים, מותר לפרוש, אסור לפרוש. במכלול התופעות הללו ניתן ללמוד על היקפו של השבר במבנה הקהילה המסורתי ועל השינוי הארגוני המשמעותי שעברו הקהילות באותה תקופה. בשונה מהמבנה הארגוני שרווח לאורך ימי הביניים של קהילה אחת, כן, גם חלוקה גיאוגרפית ברורה שיש כל קהילה יש לה את האזור שלה, אשר במוקדה בית כנסת ובכלל זה גם הנהגה בעלת אוטוריטה ברורה ובעלי תפקידים מוגדרים, לאורך המאה ה-16 ניתן לזהות מקרים רבים של קהילות אשר סבלו מפיצולים חוזרים ונשנים, ובכלל זה גם עלייתן של קבוצות ייחוס נוספות כמו בעלי מלאכה, פילנטרופיה, וכן ביזור סמכויות הקהילה לקבוצות משנה שפעלו בסמיכות ולא תמיד בחפיפה לקהילות ההם כמו חברות המצווה ובתי המדרש. אחת מדרכי ההתמודדות החוזרות שוב ושוב בספרות הפסיקה היא קביעת הסכמות בהן מתחייבים חברי הקהילה שלא לפרוש מתוך הקהילה. מספר הסכמות שכאלה נזכרו כבר לעיל, והנה דוגמאות להסכמות נוספות
בנות הזמן. יש לנו בניקופול, בשוטה דרבי, שיש להם אגודה אחת לעשות רצון אביהם שבשמיים ולעזור שתפיל בית קרובו, ושלא לצאת מבית הכנסת לבית כנסת אחר. מקרה אחר מהעיר מגנזיה, ליד איזמיר, שיש לנו שתי קהילות ספרדיות, אחת מלורקה והשנייה מטולדו, כן, באזורים ספרדיים, אחד מדרום ספרד ואחד ממרכז ספרד. כנראה מפאת מיעוט האנשים נאלצו להחריד את הקהלים ולהפוך לקהילה אחת, וממילא ברור למה במצב כזה צריך לתקן הסכמה שלא יפרשו, כן? כי הם לא באמת קבוצות אורגניות, מה שנקרא, כן? קבוצות שבגלל הזיקה לספרד יש להם איזשהו חיבור, אבל מוצאים את עצמם פתאום ביחד, וצריך להגן את, את השותפות הזאת בהסכמה שלא לפרוש. מעניין להער על ההסכמה הזאת, מעניין שאחד החותמים על ההסכמה הזאת זה רבי מאיר בן גבאי, המקובל, ככל הנראה שזה המקובל המפורסם שפעל באותה תקופה. הסכמות נוספות נסגרו לאל ומצויות לרוב בספרות השו"ת בת הזמן, כאשר בדרך כלל הפנייה אל פוסקי ההלכה התרחשה בעקבות ההפרה של ההסכם ועל הפוסק היה להכריע האם ניתן להצדיק את הפרישה מתוך הקהל, או שעל אותם יחידים לקיים את ההסכמה שנקבעה ולשוב לקהילת האם. מבעד לשיטים עולה ההשתדלות הגדולה של הרבנות וההנהגה הציבורית לשמור על מבנה הקהילה, עד לכדי רדיפה אחר אותם פורשים ושידולם לשוב בחזרה. פעמים משיקולים כספיים של השתתפות בעול המיסים, פעמים משיקולים של עמידה מול הרשויות, ופעמים מצד הרצון לשמור על שלמות הקהילה. ביטוי יפה למעמד זה מצוי בדברי רבי יוסף בן לב, והדבר הוא ידוע שזאת העיר סלוניקי, כשאדם פורש עצמו מן הציבור, שדרך הקהל ירדוף אחריו. מקווה ששרדתם את המבוא הארוך הזה, שנועד לשמש, ספק תשתית ובסיס לדיון הקבלי, איך מקובלים מתייחסים באותה תקופה לאותם פרישות, ואיך אפשר למצוא עדים לאותם תופעות בתוך הכתבים הקבליים עצמם. אז אם אנחנו נכנסים לספרות הדרוש הקבלית בתקופה, אפשר למצוא עיגון וחיזוק של מקומו של בית הכנסת, ואת החשיבות של האחווה והרעות בין באיה, בין הבאים להתפלל שם, כחלק מהמערכת הקבלית. בכך העניקו המקובלים משמעות נוספת, סודית או שמידית או שמימית, לצורך שמירת צביונו של בית הכנסת. כך למשל רמק משתמש בטרמינולוגיה קבלית ומקביל את המתפללים למערכת הספירות. כן, אני רק נקרא פה בקצרה. כי שכינה שורה לישראל בבית הכנסת והיא מתוקנת ומתקשטת עליהם. ואז הוא ממשיך, ועשרה המקדימים הם מרכבה לעשר ספירות. ואז הוא מסיים את הפירוש פה, ומי שאינו מתפלל בציבור, אינו נכלל בכלל זה, וגם טוב לרדוף אחר בית הכנסת, שהעם בו רב. ששכינה היא מתקנת יותר, שכל מה שיתרבה העם, יתרבו הבחינות והכללות, ויש במספר בחינותיה לאסוף כל ישראל כולם לתוך בית כנסת אחד, כעניין כל ישראל בבית כנסת בהר הבית או בעזרה ממש. והיינו הדרת מלך. כן, ברוב העם הדרת מלך. בית הכנסת כמקום שבו שורה שכינה הוא רעיון קדום, נזכר בתלמוד, ואורי דן בו במחקר שלו. אולם רמק גם קושר בין הטרמינולוגיה הקבלית של השכינה ככנסת ישראל, המכילה את כל נשמות ישראל, לבין בית הכנסת האוסף אל תוכו את כל ישראל כולם לתוך בית כנסת אחד. באופן זה, עצם הנוכחות בבית הכנסת מהווה השלמה לשכינה או לכנסת ישראל ומעצימה אותה. בכך רמק מבקש לחזק את הנוכחות הפעילה בבית הכנסת, הן של עשרת המתפללים הראשונים, המקבילים למבנה היסוד של עשר הספירות, והן של הבאים אחריהם המגבירים את התפרטות האיברים, כן, הוא מקביל פה כל מתפלל לכל איבר, ואחרי זה אומר שככל שמתרבים המתפללים, בעצם אפשר לפרט את האיברים יותר ויותר עד לאלפים ולמאות. הנגזרת המעשית של רעיון זה, כן, שזה הוא כותב פה, כי מי שאינו מתפלל בציבור, אינו נכלל בזה, וממילא ההנחיה היא שטוב לרדוף אחר בית כנסת שהעם בו רב. הנחיות אלה מקבלות משנה תוקף לאור דברנו על הפיצולים והוויכוחים שנידונו להם. רעיון אחר שמצוי גם אצל רמק, אבל ביותר מפותח אצל רבי אהרון ברכה ממודינה, המפרש את אופן הישיבה בבית הכנסת ומעניק לו גם לו משמעות קבלית. והוא כותב, סימנתי את זה פה, ויש בכל בית הכנסת סוד פני אדם, הנשמות הקהל היושבים לצד מזרח, ופני אריה בצוד היושבים לצד דרום, ופני שור בצוד היושבים לצד צפון, ופני נשר בסוד היושבים לצד מערב. הוא מתחלק כל צד לשלוש בחינות וכו' וכו'. בסוף שם, ואפילו קביעות מקום מיוחד בבית הכנסת צריך לתפילה, וזה כדי שיבואו המלאכים והנשמות באותו ועד כמנהגם. צורת הישיבה בבית הכנסת הוקבלה על ידי רבי אהרון ברכה לפרצופי המרכבה השונים, וכך גם קביעות המקום של כל יחיד ויחיד קיבלה משמעות קבלית, כי רק באופן זה יבואו המלאכים והנשמות באותו ועד כמנהגם. וכך נעשה שוב שימוש ברעיון קבלי של מבנה המרכבה ושל נוכחות המלאכים והנשמות בכדי לחזק את קביעות המקום בבית הכנסת.
מקורות כגון אלה רווחים בספרות הקבלית בת הזמן, מהן ניתן ללמוד כיצד שימש המסד הרעיוני של הקבלה, אמצעי לחיזוק ולעיגון הסדרים הקהילתיים, במיוחד בתקופה זו, שבה התגלו סדקים ותרופפות באותם הסדרים בדיוק. אל מול מגמות אלו של חיזוק בית הכנסת ועיגון מעמדו בתוך העולם הקבלי, ניתן לזהות מגמה שונה בתכלית בקרב מספר מקובלים אשר פעלו בתקופה זו. מקובלים אלה לא רק שלא ביצרו את מעמדו של בית הכנסת ורוממו אותו באמצעות הרטוריקה הקבלית, אלא הם פרשו בעצמם מתוך הקהילות, מתוך קהילותיהם, ויצרו חבורות עבודה ותפילה נבדלות, בהן הם יכלו ליישם את רעיונותיהם הקבליים, ולהתפלל באריכות עם כוונות קבליות, הקבלות המפורטות ללא הפרעה. לאל נזכרה קהילת זנטה, או זנטה, בה יחידי הסגולה בחרו להתפלל בבתיהם בשל הקושי לכוון בבית הכנסת המקומי. ביטוי הלכתי דומה לעניין זה מצוי בשאלה אודות פרישה של קבוצה מתוך קהל המערבים שבמצרים בשל סכסוכים פנימיים. שאלה זו נשלחה על רבי דוד בן זמרה, הרדב"ז, ממגורשי ספרד שפעל גם בצפת ובירושלים אבל בעיקר בקהיר, והיה מפוסקי ההלכה הבולטים של התקופה. בתשובתו, הרדב"ז כותב כי הדבר מותר, וזאת בשם הקושי לכוון בתפילה בסביבת אנשים התורדים את מחשבתם. מבין טיעוניו להצדקת הפרישה הוא מוסיף שלא כדרכו את רעיון הכוונה בתפילה על דרך הקבלה המתאפשרת במסגרת זו. למדת מכל הני שלא יתפלל אדם אלא לא במקום שתורד מחשבתו ולא בזמן שמבטל כוונתו, ולא לבד מסתפינה, אם לא הייתי מפחד, הייתי אומר לטבלי להתפלל ביחיד מלהתפלל בחברת בני אדם שאין תודתו נוחה מהם. כן, הוא אומר עדיף להתפלל אפילו ביחידות מאשר תפילה בציבור. ואז אני ממשיך לטעם הקבלי שהוא מוסיף. וטעמו של דבר, כי בהביט אדם אל מי שדעתו נוחה בו, נפשו מתעוררת אל הכוונה השלמה, ודעתו מתרחבת, וליבו שמח, ונחה עליו אז רוח השם כעניין שאמרו בנבואה. עוד אמרו בספרי החוכמה, שוב ציטוט של מקור קבלי של לא אופייני לרדב"ז בתוך הספרות ההלכתית שלו, כי בהיות אדם מתכוון אל רבו ונותן אליו ליבו, תתקשר נפשו בנפשו ויחול עליו מהשפע אשר עליו, ויהיה לו נפש יתרה, וזה נקרא אצלם סוד העיבור בחיי שניהם, וזהו שנאמר והיו עיניך רואות את מוריך. בכל שכן אם הרב מתכוון גם הוא וקרא זה, נראה לי שצריך לסוף, וקרא זה אל זה, זה להשפיע וזה לקבל, וזה הטעם בעצמו בתפילה, כי בהביט אדם אל אוהביו או לקרוביו או לרבו או למי שדעתו נוחה, תתעורר נפשו אל הכוונה השלמה ונתווסף עליו רוח ממרום, וזה דבר שהשכל מורה עליו וההפך הפך. על פי הרדב"ז, השיקול של כוונה בתפילה, ובכלל זה אפילו תפילה ביחידות, עדיפים על פני תפילה בחברת בני אדם שאין דעתו נוחה מהם. על גבי טענה זו, רדב"ז מוסיף ומפרט תיאור נדיר שלא נידון במחקר, של הפרקטיקה הקבלית שלו עצמו, כמו שנראה עוד מעט, המתאפשרת במצב זה של תפילה עם תלמידים קרובים. בכלל זה השפעת שפע, נפש יתרה, רוח ממרום, המתפרשים בהקשר זה גם כנבואה או כסוד העיבור. כל אלה הם תוצאה של כוונת הלב, של כוונת הלב של התלמיד אל רבו. באופן זה, לשיקול הקבלי ערך משמעותי בהכרעתו הלכתית ובהיתר שהוא נותן לפרוש מתוך בית הכנסת המרכזי ולהקים מקום תפילה עצמאי. השוואת דברים אלה לעדויות נוספות על מנהגי התפילה של הרדב"ז מעלים את ההשערה כי דבריו חושפים משהו מדרכו של הרדב"ז עצמו, אשר נהג להתפלל בנפרד יחד עם חבורת תלמידיו. כך למשל בדיוניו בשאלה אם בית הכנסת, בית המדרש נחשב כמקום קבוע לתפילה, הוא כותב ואף על גב דמרינן ברוב המדרת מלך, שזה הפסוק המרכזי להצדיק את הצורך להתפלל כולם ביחד, הנמילה בזמן שכל העם שומעים ומתכוונים אל התפילה. אבל עתה שאני רואה רוב עם רוב בלבול, ואין אדם שומע לא תפילה ולא קריאת התורה, בבית המדרש עדיף לי עם התלמידים, אף על פי שאין שם רוב עם. כן, יש לנו עוד עדויות על זה שהרדב"ז באמת נהג להתפלל בביתו, שאנשים שביקרו במצרים רואים אותו מתפלל בבית שלו. כמו בתשובה הקודמת, גם כאן השיקול של תפילה בכוונה גובר על השיקול של ברוב עם, אותו מבקר הרדב"ז כרוב בלבול, באשר על כן הוא העדיף תפילה בקרב חבורת תלמידיו. כן, אני מזכיר רק שוב את רמק שהשתמש באותו פסוק כדי להגיד למה חשוב לי לרדוף אחר בית כנסת. פה הוא משתמש באותו פסוק ואומר לא, אני לא מתייחס לרוב עם ואני מעדיף כיוון אחר. לזאת יש לצרף את שטרי ההתקשרות שפרסם בניהו, אחד משנת שי"ח, 1558, ובו חתומים 15 מתלמידי הרדב"ז, וביניהם גם הארי עצמו, בהם מודגשת האהבה שבין החברים אשר מתחייבים להתנהג כאילו, להתנהג כולנו באהבה ואחווה ולחוס כל אחד לכבוד חברו ככבודו. שטר נוסף משנת שי"ד, 1564 במצרים, ובו מועצם רעיון האהבה בין החברים, ואף ניתן דגש מיוחד לנושא התפילה המשותפת. רגע, איפה אנחנו? אז זה הקטע שמתחת.
שמתחייבים לקשר, כן, חותמים, אנו החותמים, חותמים מטה, לקשור קשר חזק ואמיץ של אהבה ואחווה, ובהמשך גם בעניין התפילה ביחד, בבית כנסת של רבי שמואל בן סיד, שהוא כנראה אחד מבני החבורה. גם בעניין גנות חסדים, לגמול כל אחד לחברו כמה שיוכל, באופן שלא יקים שלום ואהבה ואחווה אמיתיים, כאילו היינו גוף אחד, כאילו היינו אחים, מאב ומהם, מהיריון ומלידה. בכל הנזכר לאל קיימנו וקיבלנו עלינו ועל זרינו בכוח שבועה חמורה. בדברים האלה ניתן לראות כיצד אותן הסכמות ששימשו את הקהלים, כן, אני השוויתי פה בין ההסכמות שראינו בתוך הקהלים עצמם, הופכים בתוך החבורות שקמו במצרים באותה תקופה, כאמצעי לאיגון ולחיזוק חבורות המצווה ובתי המדרש במטרה דומה. כן, אפשר אולי אפילו, יש פה אפילו משהו קצת אירוני, שאותם קהלים יוצרים את התקנות האלה כדי שלא יפרשו ולא יקימו חבורות נוספות, ואותם חברות מאמצים את אותן שיטות, את אותן טכניקות של איך מחזקים את המבנה הקיים, ויוצרים בעצמם שיטרי התקשרות שיוצרים לצאת החוצה ולהתפעל במקום אחר. מכאן אני מבקש לשוב ולהריב אל הדברים שבהם פתחתי דבריי. על אף שהדבר מתבקש, בידיעותינו הברורות על כך שהרי היה תלמידו של הרדב"ז בזמן שהותו במצרים, ואף שהרדב"ז עצמו התגורר בצפת באותן השנים בהן התגורר הארי בעיר, קשרים אלה שבין הרדב"ז לארי טרם זכור למחקר מעמיק, ומצויות במחקר הערות ספורות בלבד, בין השאר על תפיסת הגלגול, יש לנו איזושהי הערה אצל מלילה, או אידל הזכיר את היחס לרבי דוד בן יהודה החסיד שמשותף לשניהם, אבל בגדול אין מחקר ממש של הקשר בין שני מקובלים. עיון בהנהגות התפילה של הארי מעלות כי בדומה לרבו הרדב"ז, גם על הארי נאמר כי מקום תפילה הקבוע שלו בכלל לא היה בבית הכנסת, לא אשכנזי ולא ספרדי, אלא דווקא בביתו עם תלמידיו הקרובים. כפי שמאיר רבי חיים ויטל, זמן הרבה התפלל מורי ז"ל בביתו עם עניין עשרה, ולא חשש שיש שם ספר תורה לקרוא בו בין בחול בין בשבת. מעניין להשוות את הנוסח נוסף שיש בפרי עץ חיים, ששם הנוסח הוא כמה שנים, כן? כל השנים שלו בצפת זה שנתיים וחצי, אז כמה שנים התפלל מורי ז"ל בביתו בעשרה במניין לבד ולא ספר תורה, ועוד הבדל ששם זה בביתו ופה זה בהסגר, זאת אומרת זה איזשהו סוג של בית מדרש שבו נהג הארי להתפלל עם תלמידיו. דברים אלה דומים ביותר להיתר של רדב"ז להתפלל אפילו ביחידות לצורך תפילה בכוונה, כשכאן התפילה בחבורה עדיפה אפילו במחיר של תפילה ללא ספר תורה, כן? גם בשבת הוא מתפלל שם ללא ספר תורה. זאת ועוד, בדומה לדגש על אהבת החברים הנזכר אצל הרדב"ז במספר מקומות, חוזרת ההדגשה של הארי על יחסי אהבה בתוך חבורתו שלו. הדגשה זו אף הפכה לתקנה קבועה, אותה יש לומר בכל בוקר. כן, קודם שאדם יסדר תפילתו בבית הכנסת, צריך שיקבל עליו מצוות ואהבת לרעך כמוך, ויכוון לאהוב כל אחד מבני ישראל כנפשו. ואז הוא ממשיך, ובפרט אהבת החברים העוסקים בתורה ביחד, צריך כל אחד ואחד לכלול עצמו כאילו הוא איבר אחד מן החברים שלו. ואם יש איזה חבר מהם בצרה, צריכים כולם לשתף עצמם בצערו, מחמת חולי או מחמת בנים חס ושלום, ויתפלל עליו, וכן בכל תפילותיו וצרכיו ודבריו ישתף את חבריו עמו. הוא מאוד מאוד הזהירנו מוריז על בעניין אהבת החברים האלה שלנו, של חבורתנו. כמו תיאור הגוף האחד של חבורת הרדב"ז, כן, כולנו גוף אחד, בנים של מרחם אחד יצאנו, איך שהוא קורא לזה שם. כך גם אצל הארי בני החבורה מתוארים כגוף אחד, כן, כל אחד כאילו איבר אחד מן החברים, הנדרשים לחיים של שותפות וערבות הדדית. יש מקום להעיר שאולי ההסגר הזה שנזכר במקורות השונים, זה אולי ממש חיים משותפים, כן, יש כמה דברים שאפשר לראות מהם שיש להם הסגר לגברים, הסגר לנשים, ששם הם נמצאים כמה ימים. ככה זה לפחות בספרות השבחים המעט מאוחרת יותר, ששם הם התכנסו לפני שהארי נפטר. השוואה זו בין מנהגי התפילה של הארי לרדב"ז מעלה גם דמיון בתכנים הקבליים של התפילה עצמה. בדברי הרדב"ז נזכרו היחסים המיוחדים שבין הרב לתלמיד העומדים ביסוד התפילה המשותפת, המתוארים גם כסוד העיבור המוביל לנבואה. יחסים דומים בין הארי לרבי חיים ויטל, אפשר לראות שהוא כותב, יום אחד אמר לי, כל זה שאני עתיד להשיג אתה הוא מחמת חשקי בו, וכמעט שהוא מתעבר בי. זאת אומרת שוב, יחסים של עיבור בין רב לתלמיד, בדומה בדיוק למה שהרדב"ז מתאר. כך גם בנוגע לדברי הרדב"ז על יחסי הקרבה בזמן התפילה, כשהתלמיד מסתכל ברבו, מצויה עדותו של רבי חיים ויטל, כי בעקבות הסתכלותו בדרכי התפילה של רבו, הוא סבל מכאב עיניים. כי הוא שאל את הארי לפשר הכאב, הוא ענה לו, נותן לו תשובה אחת, ואחרי זה אומר, לפי שאני הייתי מתפלל תמיד בבית מדרשו, והייתי יושב לימינו לעולם,
והייתי מסתכל ומביט בו, ללמוד דרכי הנהגותיו בכל הפרטים. והוא היה מתכוון בתוך תפילתו כוונות גדולות ונוראות, כן, שוב, כמו אצל רדב"ז, הכוונות הגדולות שהוא מדבר שם, אשר על ידם היה אור עליון שורה עליו, ולא הייתי כדאי אז להסתכל בו. ניתן לזהות כאן את אותם המוטיבים המצויים אצל הרדב"ז, כוונות גדולות ונוראות שמובילות לאור עליון ששורה על המתפלל. אולם על אף הדמיון הרב, כדאי להצביע גם על השוני שיש פה, שכן בעוד שאצל הרדב"ז הכוונה השלימה והשפע עם תוצאה של הדינמיקה שבין הרב לתלמיד, כאן האור הנובע מהכוונה של הרב בלבד, והתלמיד המנסה להתבונן ברבו סובל ונפגע. אגב, יש לנו גם עדויות בתוך ספר החזיונות של רבי חיים ויטל על כל מיני נבואות שהוא מקבל תוך כדי תפילה. זאת אומרת, הוא מתפלל וזוכה לנבואה. אז שוב, יש לנו פה איזשהו רצף מהרדב"ז, ממנהגי התפילה של הארי ושל רבי חיים ויטל, של תפילה שיש בה יסודות של קשר בין רב לתלמיד ושיש בהם גם זיקות לנבואה. אם כן, תופעה זו של תפילה משותפת של בני חבורה במנותק מבית הכנסת אינה ייחודי רק לארי, וניתן לראות את שורשה אצל רבו הרדב"ז, כמו גם אצל חברות קבליות נוספות שפעלו בנפרד ובמנותק מבית הכנסת המרכזי. כן, רק אזכיר, בצפת באותה תקופה יש לנו את חבורת רבי אלעזר הזיקרי או הזכרי או רבי משה בן מחיר, שגם אצלם אפשר למצוא תופעות דומות. עמידה על מרחב התפילה והפעילות הקבלית של אותן חבורות מבארת גם את שינויי הנוסח איתם פתחתי, שכן אלה לא יכולים היו להתרחש בתוך מבנה מסורתי, כדוגמת בית הכנסת או קהילה מאורגנת. רק במסגרת המשוחררת ממחויבויות למסורת רציפה ולמבנה מסוים, ניתן היה לברור את הנוסח המועדף. בהקשר זה יש לציין את המוצא האתני של התלמידים, אשר בניגוד לקהילות ולבתי הכנסת הדתיים, ניתן למצוא בחוגו של הארי את רבי חיים ויטל הקלבריזי, לצד רבי יוסף אבן טבול המערבי, משה יונה האיטלקי, רבי יום טוב צהלון הספרדי, ישראל אורי אשכנזי, ועוד ועוד. דהיינו מגוון אתני שלם שהתכנס אל בית מדרשו של הארי, ושככל הנראה גם התפללו יחד, כמו שראינו מהעדויות של רבי חיים ויטל. שוב, קשה לחשוב על מציאות שכזו בתוך מסגרת קהילתית, אשר בתקופה זו הייתה מושתתת לחלוטין על בסיס ארץ המוצא. מעניין להשוות את התופעה הזאת לביקורת שאנחנו מוצאים אצל רבי מנחם דילונזנו, שקודם שהוא גם אחד ממתנגדי הארי, לתופעה בדיוק כזאת של אדם שמתפלל, חכם שמתפלל בתוך הבית שלו. כן, אז הוא מדגיש דווקא את בית הכנסת, לפי שבית הכנסת הוא בית מיוחד ומקודש לעבודת השם, ויש להתפלל בתוכו וכו' וכו'. אבל בבית התלמיד חכם כל זה להפך, כי הבית הוא אינו מיוחד ומקודש לעבודת השם, אבל הוא מיוחד לצורך התלמיד חכם ואשתו, ובנו וביתו ועבדו ושפחתו ושאר כל אדם. ולפעמים ייכנסו בו גויים ועובדי עבודה זרה לעסקי העולם, והמתפלל בו יקשה עליו לכוון ליבו, לסיבת כלי הבית וריאת נשים ושמיעת שיחתם וכל השכנים והעוברים בשוק, ואולי יעלה עשן באפו מריח התבשילים, ועל הרוב אין יכולים, כן, אולי זה גם קשור לנבואה פה משהו, בכל אופן, ועל הרוב אין יכולים להרים בו קול בשיר ושבחה לעורר הלב, ולסיבת כל זה אבס סלקה דעתי שיש לבית הכנסת מעלה יתרה עליו, כן? מקובלנו שאם יש פולמוס אפשר לראות שיש פה איזשהו תופעה ששמים לב אליה, אז כנגד תופעה של חכמים שפורשים ומתפללים בבתיהם, יש פה טענה כנגדית, אומרים מה אתה חושב שאתה יכול להתפלל בבית, שם יש סירים, יש נשים, יש עובדי עבודה זרה חלילה, איך אתה צריך להתפלל בתוך מצב כזה? עדיף כמובן להתפלל בבית הכנסת. אז בחזרה על בית הכנסת של הארי בצפת, מלבד ביקורים נקודתיים שאנחנו שומעים עליהם, ככל הנראה הארי בכלל לא התפלל בתוך בית הכנסת. אולם דווקא משום כך ניתן לומר כי הארי היה שייך גם לבית כנסת האשכנזי וגם לבית כנסת הספרדי, וגם ואולי בעיקר למרחב הביניים שביניהם. בדברי אלה עמדתי על תופעות מהמזרח התיכון, למין טורקיה ועד מצרים דרך ארץ ישראל. בשביל לחדד את הנקודה, אני רוצה לסיים את דבריי בתופעה מקבילה מאזור אשכנז, שמקובל אשר התמודד באופן שונה עם אותן השאלות בדיוק של כוונה בתפילה, כוונות קבליות לתפילה, וזיקתם אל בית הכנסת והתפילה בציבור. בראשית המאה ה-16 פעל בפרנקפורט המקובל רבי נפתלי הירץ טרווס, שם שימש כשליח הציבור המקומי. בתפקיד זה ראה טרווס שליחות מיוחדת, ובחיבורו דקדוק תפילה, או בשמו המוכר יותר מלא הארץ דעה שנתפס בטייגן שנת שינקף 1560, הוא מדגיש במספר מקומות את מחויבותו לקהל שבתוכו הוא חי. בכדי להתמודד עם המתח שבין רצונו כמקובל להתפלל בעריכות על פי הכוונות הקבליות לבין תפקידו הציבורי שלא מאפשר הערכות כאלה, טרווס פיתח מספר פתרונות יצירתיים שאינם מוכרים ממקומות אחרים להשלמת הכוונה בתפילה. פתרון יצירתי אחד הוא להתמקד בכוונות שבברכות שנאמרות ביחידות קודם תפילת הציבור. וכך הוא כותב. והנה מי יעמוד לנו בכל ברכה וברכה, לכוון בתיקונה, יעריך הסיפור. יש לי פה כמה קריאות קשות, זה דפוס קצת ישן.
לכן יכוון אדם בתחילת הברכה נטילת יד, ברכת נטילת ידיים, כל יכולתו, או בתחילת יוצר אור בינו לבין עצמו, עד כי ידו מגע, ואחר שיתפלל עם הציבור, יכוון, ברוך אתה השם, כאשר הייתה כוונתי בתחילה. כן? ואז הוא ממשיך ככה, ואומר עוד פעם, יכוון את דבריו הראשונים וברכות הראשונות לפני ברוך שאמר. כן? זאת אומרת, הוא יוצר, מתמקד בכוונות כשהוא יושב בבית, הוא מכוון בעריכות, כמו שצריך. כשהוא הופך להיות שליח ציבור, אז הוא אומר, סוג של ראה לאל, מה שעשיתי בבוקר, כן? אנחנו מכירים תופעות מאוחרות יותר של כל מיני רצונים, שזה כאיזושהי תופעה אחרת ומאוד דומה, של אני לא יודע לכוון, אז אני אומר יהי רצון כאילו כיוונתי את כל הכוונות. פה זה לא בדיוק אותה תופעה, זו תופעה אחרת שהיא אומר, אין לי את הזמן לכוון, אז אני מבקש, פונה להשם בתפילה או משהו כזה, תתחשב בי כאילו כיוונתי את הדברים האלה. דרך נוספת שהציע טריבס, להתמודד עם הצורך של שליח הציבור לקצר בכוונות בתוך הפעילות הציבורית, וזה יותר רלוונטי למקבילות ממה שדיברתי קודם, היא שיתוף פעולה עם חבורות סוד מצומצמת המצויה בתוך הקהל. להם, בשונה משליח הציבור בעל התפקיד הציבורי, יש יכולת להעריך בכוונות ללא הפרעה. שיתוף פעולה שכזה משחרר את החזן עצמו מהצורך בכוונה, ומאפשר לו להסתמך על חבורת הסוד שפועלת גם בשמו. כך הוא כותב למשל על הערכת המנגינה של החזן בברכו. כן, אנחנו מכירים את זה דיון תלמודי על זה שמעריכים בברכו כדי, בשביל העם שבשדות, אבל הוא מוסיף פה, באותה תפילה בשעה שהשץ אומר, יאמרו הציבור יתברך כמו שכתוב בראש, גם בראוי, ופה מוסיף, לעשרה קרואי עדה הנמצאים בקהל, שומעים הדיבור מפורש יוצא מפי שליח ציבור, יכוונו הם למקובלות בסוד ישרים מצורף, לכל דיבור רוח אלוהים חיים. אני לא לגמרי יודע איך לפסק את זה פה, כי הוא כותב משפטים נורא ארוכים, יכול להיות שזה ההקשר הגרמני שלו באמת. היוצא מפי שליח ציבור, והיו לאחדים בעשרה מעמדות, מאמרות, להמשיך מן העשר על העשר, יריקו ברכו או ברכות למקור החיים. ואז הוא ממשיך, ודאי אף הבקי, כן, הכוונה לאחד מאותם עשרה שאני צריך שיכוון לשליח ציבור, לשליח ציבור להם. מה שחיסר זה, גילה זה, לכל דבר שבקדושה לצרף האותיות אשר בו נבראו שמיים וארץ. הקהל חוקה אחת. כמו שתאמר, כוונת שמות האוחז והאדרת, הפותח ביום כיפור, כן, זה הפיוטים שיש להם כוונות חשובות במסורת האשכנזית, שאי אפשר לשליח ציבור לכוון כאן מסר למקובלים, כן? מה אני אעשה? אני שליח ציבור, אני לא יכול לכוון. יכוונו עשרה לעשות חטיבה אחת, בעוד שהשליח ציבור מסלסל ומבליע בנעימות הנגינה לכוון לנעלמות. כן? הוא עושה חזנות, והעשרה שמסביבו מכוונים לנעלמות. בטוב הדבר הזה לשליח ציבור להרגיל עצמו באפשרות היכולת פנים כנגד פנים יברכו הציבור. ומאז שהשפע יורד לעשרה, לאותם עשרה שמכוונים, יורד למאות ולרבבות, כי אין שפע יורד לחצאים, ומטעם זה, כן, ישתדל כל אדם להיות אצל מניין גדול, אולי מצון שם עשרה. ואומר לא אשחית, כן, זה פרפרזה על סדום. ומפרט לימים הנוראים ברוב עם הדרת מלך, מעולל בתשפחות, ורדפו מכם 500, אינו דומה מועטים העושים, למרובים העושים, כל העדה, כולם קדושים. טעמו של הירץ לאריכות נגינת ברכו מעבר לטעם הנזכר אצל חז"ל, בשביל העם שבשדות, המתעכבים, ולצורך עשרה קרואי עדה, המכוונים למקובלות ולסוד ישרים. מאחר שמתוקף תפקידו כשליח ציבור הוא לא יכול לכוון כנמסר למקובלים, הוא מעריך בנגינתו, ובאופן זה מאפשר לבקיעים המצויים בתוך הקהל להשלים את הכוונה. בכך נוצר מעין שיתוף פעולה פנימי, בתוך הקהילה, בין החזן לבין אותם יודעי סוד, שבעוד שהוא מעריך ומסלסל, הם ממשיכים את הברכה, כך שמה שחיסר זה, דיינו החזן, שלא יכול לעסוק בשלב זה בכוונות, גילה זה, דיינו אותם עשרה המשלימים את הכוונה. מכאן ניתן ללמוד, כי ישנו גוף מאורגן, שטריבס כנראה בעצמו ארגן, בתוך הקהל של עשרה קרואים ובחנים, אשר תפקידם להשלים את הכוונה. כך גם בהמשך, טריבס פונה במפורש לאותם בקיעים או יחידים, ומבקש מהם שיתמכו בו כשליח ציבור של הקהילה. הבקיע מתפלל, ייתן ליבו ואינו אל השץ, שליח ציבור, ויכוון בליבו כוונותיו הגלומות והלומות, דבר דבר בתפילתו. ויאמר יהי רצון, יהיה עם כפיפיות שלוחי עמך, ויכוונו הם אליו ואל דבריו, והוא יכוון לכוונתם, לצרפם בתפילתו חברים כאל ישראל, כן? הוא, מה העבודה שלו? אני סומך עליהם שהם יכוונו את התפילה, את הכוונות שאני הייתי צריך לעשות. כי הם תלויים בו, והוא בהם, שיהיו הכל מאמצים כוחו מלמטה, ויהיו לעוזריו מלמעלה. ובזה תנוח דעת שליח הציבור, באותו יודע עשרה הבקיעים, שוב עשרת הבקיעים, מסכימים לתפילתו, ועל מה שהתפללו הם, הוא שומע, ויסדר גם הוא, ויחדיו יהיו תמים אל ראש וסוף, מה שלא יוכל לסדר אמש ומפני פני פניו. כן, הוא מזכיר את האפשרות הראשונה של תפילה לבד בבית, הוא אומר, אני לא, מה שלא הספקתי לעשות אז יש לי פה גיבוי נוסף של עשרת קרואי עדה שמגבים אותי.
העולה בידינו הבקיעים מודיעים ומשמיעים כוונתם הרצוי לשליח ציבור, והוא נושא אחרים. קרואי העדה נקראים כאן בקיעים, אשר תפקידם להשלים את כוונת שליח הציבור באותם דברים שלא יוכל לסדר אמש ומפני פני פניו. דינמיקה פנים קהילתית זו, של חזן הפועל בתוך קהילה, יחד עם חברת סוד שפועלת גם בתוך המתפללים, שתומכים ומסעים, אינה מוכרת לי ממקום אחר. בחושפת תופעה חריגה ומיוחדת של התמודדות עם הקושי של חזן, שהוא גם מקובל, שמבקש לכוון בתפילתו. יש כאן גם תפיסה של הכוונה ושלמות התפילה לא כמשימה אישית של אדם, של חזן, אלא כתוצר של קבוצה שלמה, אשר שלמותה של אותה קבוצה מאפשרת לחזן להסתמך עליה שישלימו את תפילתו. מעניין כעת לשוב ולהשוות מגמה זו לדברינו על חברות צפת, אשר גם שם החבורה היא הגוף השלם, אשר רק בהשלמת כל האיברים תושלם התפילה, והשפע האלוהי יוכל לרדת. יחד עם זאת, ההבדלים שבין המרכזים בולטים. בשונה מהאריה או הרדבז, שכוונתם המעולה הקרינה על תלמידיהם, תופעה ייחודית אצל טריבס היא שהוא עצמו ויתר על הכוונה. כן, הוא שליח ציבור אומר, אני לא יכול, אני מוותר על הכוונה, ואפשר לתלמידיו ולחביריו להשלים את מה שהוא עצמו החסיר. במילים אחרות, אין כאן צדיק או איש מעלה שהתפילה בסמיכות אליו היא העיקר, אלא עשרה קרואי עדה הם המנגנון השלם היוצר את שלמות התפילה בכל פעם ופעם. כך גם לעניין מקום התפילה ומרחב הפעילות. בעוד שחברות התפילה של הרדבז, הארי ועוד נוצרו בתוך סביבה שבה רווחו פיצולים ופרישות, כשהרצון לכוון בתפילה הוא מניע לגיטימי לפרוש מהציבור, אצל טריבס אופציה שכזו לא באמת קיימת, הוא נאלץ לפתח מנגנונים יצירתיים חלופיים בכדי שיוכל לפול לכוון בתפילה, בתפילה איכותית של תפילה על דרך הקבלה. אם כן, בזאת אני מסיים. השוואת ההתנהלות של המקובלים באגן הים התיכון לזאת של המקובל האשכנזי מחדדת את הדומה ואת השונה שבין המקומות, כאשר מקומם של המקובלים משתנה בהתאם למסגרות ולאפשרויות המצויות באותה סביבה. תודה רבה.